עובר ורץ והשנים מתחלפות, ונדמה לעתים שהעונות שמשתנות מביאות מצב חדש של הרוח. אך מה לוקח את האנשים בכוח אל המוח חזרה להאמין באשליה, באחוז המדומה שנמצא ולא מרפא? עוד שתות לילה עבר, מחפש תרצה מתפטר, קופץ הכל ניצוץ אור, ומבין שהדרך חזרה הביתה מלאה במכשולים רבים. מעניין שלא חשבתי שיהיה כך, עבר קצת זמן עד שהבנתי את הלקח. לעשות מעשים טובים, לכבד את האנשים, כי זו לא סתם פגישה שלפי שהשטן חוגג ומשחית כל חלקה טובה. שמחה בלביש מביש, איך אני מרגיש כל הזמן ברקע רעשים, פרסומות בחורות ערומות רצות על המסך, ולאט לאט אני מבין איך שאני ניסח. עוד לא הגענו אל המקום שבו הזמן רוצה, רק ממשיך ומתגבר עם הרצון, עדיף במקום ללכת עם הצון אל הטבע. מי עוד לא הגיע את העניין? מי שם ידו אל הבלגן? חשבתי אולי להציע פתרון שמוציא את ההמון מתוך השיגעון. א' ב' ג' ת' צ' ו' ש' ר' אהבת חינם, עד שידעו כולם להתחיל את המאבק מבפנים, לא לבזבז כל רגע קד ולתת לאנשים מסביב להרגיש את החיים, להרים את הראשים, לעקור את השורשים של הפחד של אני ביכול דם הצלונאים, מתעייף להרגיש כבר כך, מתעלף מהמחשבה שיש עוד כל כך הרבה לעבור. כוח בידיים, אמונה בראש, לא לחשוש ולתת להכל לשטוף כמו מים רכים, מה הם אומרים? סופת ברקים, הבל הבלים, כלכלה של הפחדות, חדשות או פרסמות, המצוקה מוכרת והמונים רצים לקנות כדור של הגנק.